בני גל נחשב איש פרסום. הוא היה ככה השם נרדף לפרסום, מחלוץ עולם הפרסום הדתי והחרדי, אבל הוא היה כל כך הרבה יותר מזה. קודם כל פרסום ממותג אוטומטית עם עולם השקר, ובני היה איש של אמת, איש של מחשבה מקורית, של התחדשות, חוזר בתשובה מראשוני החוזרים בתשובה של הדור האחרון, זכה לחזור בתשובה אישית. מי שקרא את הספר הנפלא שהוא כתב את האוטוביוגרפיה לפני כמה שנים, אז קרא שם איך הרב צבי יהודה מחזיק את היד שלו ולוקח אותו כנער צעיר דרך התגלגלויות בעולם. הוא התחיל בארגנטינה, בקיבוץ בצפון, דרך חברון, פעילות למען יהודי ברית המועצות, למען קירוב רחוקים, הקמת היישוב היהודי בחברון, עולם הפרסום, איש שכל תחנות חייו, כל תחנה היא סיפור בפני עצמו ועולם שלם, ובכל תחנה, ואני לא זכיתי להיות שם כי אני צעיר, אבל קראתי בספר הנפלא הזה שנקרא איש חוצה ישראל, שבו הוא מספר לפני כמה שנים ומסכם את תחנות חייו, תמיד מקורי, אחר, נועז, ותמיד הולך אל היעד הבא ולא שוקט על שמריו עד היום הזה. ואיש נדיר, איש מיוחד, אין הרבה בני גלים, היה אחד כזה.